ושלום. נסכם איתך, 8 ימים ראשונים של סגר שאמור להיות סגר מאוד מהודק. כן. סגר כללי. האם אתה מרוצה ממה שאתה רואה סביבך? בסך הכל הנתונים שיש לנו מראים שיש ענות די טובה של הציבור, אמנם לא ברמה של מרץ-אפריל, אבל בהחלט יש ירידה בתנועתיות. יש הבדלים קצת בין מגזרים, אבל בסך הכל באופן כללי, בהחלט אנחנו רואים את התופעה של ירידה והענות, וגם ירידה בכמות המפגשים, אבל בהחלט אמור להביא את התוצאות הראשוניות שלו. כמו שאמרנו, צריך סבלנות וזמן לעניין הזה. כן, סליחה שאני קוטעת את השיחה בינינו, אבל צריך להתייחס לתמונות שאנחנו מקבלים עכשיו מתל אביב. ראינו עשרות מוקדים של הפגנות ברחבי הארץ וחיכוך בין כוחות המשטרה לבין המפגינים, וגם הרבה מאוד אלימות שנראתה במהלך ההפגנות. נחזור לשם לעדכונים ונמשיך לדבר איתך, פרופסור גרוטו. אז בעצם ההבנה גם אצלך היא שהציבור של הסגר השני הוא לא אותו ציבור של הסגר הראשון. אז אולי צדק הפרופסור גמזו, שהוא אמר שסגר כזה הוא החלטה אומללה שאפילו מעוררת בו בחילה, משום שהוא הבין שאי אפשר באמת לשלוט בציבור. כלומר, הסגר הזה, כמו שאתה רואה אותו, התכוונתם במקור לסגר מוחלט, אחרי אותו סגר נושם. זה לא מה שאנחנו רואים במהלך סוף השבוע והשבוע האחרון. אז כדאי לציין שאנחנו בהחלט דיברנו על סגר, בכל מקרה זה היה דיון על הסגר. השאלה הייתה על רמת ההידוק שלו. ואנחנו בהחלט עוקבים אחרי זה, אנחנו כן רואים שיש שינוי קטן בכל זאת בהשפעה של הסגר הנוסף, ההידוק הנוסף שהוחלט בממשלה, ואני חושב שזה גם יאפשר לנו גם להחזיק את זה קצת לאורך יותר זמן, מתוך ההבנה שזה באמת אנחנו פה במצב חירום, וכל עוד לא רואים ירידה במספרים, אנחנו צריכים באמת להישאר במצב הזה. כלומר, אנחנו נשאר במצב הזה לאורך השבועיים שלושה הבאים? כלומר, יש כבר, אפשר להתקן את הציבור שמחכה בבית לפתוח קצת יותר? כרגע הסגר הוא בעצם להחלטת הממשלה ושאושרה בכנסת. המרכיב המרכזי של הסגר הוא עד ה-14, למעט אותו מרכיב של ההפגנות, הוא קצת יותר מוקדם, אבל ה-14 לאוקטובר זה כרגע תאריך שהוא אמור להסתיים. אז זה חשוב להכיר, זה כמה ימים אחרי סוכות. זאת אומרת, כבר כרגע יש החלטה של הממשלה והכנסת להשאיר את זה עד 14 לעשירי, ולקראת התאריך הזה אנחנו צריך לקבל החלטה מה עושים ובאיזה שלב אנחנו... אז מה היעד? מה המטרה כדי לנשום יותר, כדי לפתוח קצת, להחזיר את המשק לאיזושהי רמה של פעילות? אז יש לנו בהחלט מטרה בירידה משמעותית במספר החולים. לא רוצה להתחיל באיזה מספר, סדר גודל של... כדי לעשות איזשהו צעד דרסטי נוסף, זאת אומרת, צעד הקלה דרסטית משמעותית נוספת, צריך להגיע לפחות מ-2,000, 2,500 נדבקים, זה היעד שלנו. בתוך שבועיים. זה נשמע כמעט בלתי אפשרי. זה בסך הכל, אם אנחנו ממשיכים בקצב, זאת אומרת, אם יש לנו מקדם הדבקה של... אם אנחנו מגיעים ל-0.8 באמצעות הסגר, אז זה די מתאים לזמן שאפשר לרדת בשבועיים בעצם לרבע מהמקרים. אתה לא צופה שתהיה החמרה בעוד שבועיים. אתה צופה שנתוני התחלואה יהיו אפילו יותר מעודדים ממה שאנחנו רואים עכשיו. עכשיו אנחנו עומדים על 8,000. זה בהחלט הציפייה שלנו. אנחנו כבר ירדנו מה-8,000, כבר רואים ירידה ל-7,000 ופחות. כמובן שיש השפעה של סופי שבוע, ויש סוף שבוע זה שיהיה מספרים כנראה מאוד נמוכים יחסית. אבל כמובן לא כדאי לחגוג פה בעניין הזה, כי למחרת יש יום ראשון ושוב בדיקות נוספות, כך שצריך להסתכל כל הזמן בממד של לפחות ממוצע של כמה ימים, שבוע. אתה יודע, אני מחזיקה את דוח אמ"ן שיצא רק השבוע, שמראה שמספר החולים החדשים ליום במדינת ישראל ממשיך להיות הגבוה בעולם. אנחנו עוקפים את אמריקה במספר המתים ליום ביחס לאותו גודל אוכלוסייה. מספר החולים הקשים ממשיך לעלות בצורה תלולה עם נתון מבהיל, עלייה של 70% בחודש האחרון ויותר מפי 10 בשלושת החודשים האחרונים. אתה רואה את הנתונים, אתה הרי יושב אותם, מבאר אותם. איך סגר, כפי שאנחנו רואים אותו היום, מוציא אותנו מכל זה? אז תראי, קודם כל חשוב לזכור שגם קודם כל אנחנו צריכים לראות ירידה במספר המאומתים, ורק אחר כך זה ישפיע על מספר החולים הקשים והתמותה, כי זה בעצם אותם חולים שנדבקו קודם לכן. ולכן זה תהליך שאפילו עוד יותר איטי, וצריך לצפות כמובן לירידה שתגיע. אני חושב שסגר באמת, כמו שבגל הראשון וכמו שעשו במקומות רבים בעולם, זה הכלי הכי אפקטיבי שישנו, שבסוף מצליח להוריד את התחלואה. כרגע לצערי אין לנו כלים אחרים. אני חושב שאיכשהו בסוף באמת המצב החמור הזה... מחוץ מסגר אין שום דבר בארגז הכלים שלנו עכשיו. אנחנו תלויים בהצלחתו. ברגע שאנחנו מגיעים למספרים יותר נמוכים, אפשר להתחיל להפעיל את הנושא החקירות האפידמיולוגיות. המערך הזה הרבה יותר כבר בשל ומוכן להתמודד עם מספרים גם של 2,000 נדבקים ביום.
אבל שוב, קודם כל צריך להגיע לשלב הזה. אני חושבת שתסכים איתי שהדבר האחרון שרצינו להגיע אליו בשלב הזה, רגע לפני החורף, שנייה לפני שנכנסת השפעת כשאין מספיק חיסונים, זה להגיע באמת לנקודת הזמן הזאת, אחרי חגי תשרי, עם 8,000, 9,000 נדבקים. אגב, אני לא יודעת מה אומר הנתון שלכם על מספר הנדבקים האמיתי שיש במדינת ישראל, כזה שעוד לא בדקנו. תכף תעדכן, אבל האם בתי החולים שפרופסור רב אמרה לנו קודם לכן שהצוותים שלה קורסים ושחוקים, האם בתי החולים ערוכים לשילוב הזה בין השפעת לקורונה? האם יש תוכנית סדורה? יש בוודאי תוכנית, ואנחנו עד ה-15 באוקטובר מוסיפים עוד 1,500 מיטות שנמצאות בתהליכים כרגע שונים של הכשרת כוח אדם והכנה וכו' וכו', אז בהחלט מגדילים את היכולות של בתי החולים מתוך ציפייה שאנחנו עוד מקווים שלא, אבל שנוכל להתמודד גם עם מספרים יותר גדולים. כלומר, יש לך מספיק מיטות, אבל אתה אומר, אין לי מספיק צוותים, שאף אחד לא הוכשר בשבעת החודשים האחרונים. ישנם צוותים שהם כמובן בתהליכי הכשרה, נכנסים עכשיו צוותים שאולי קצת יוכלו לרענן את הכוחות, אבל בסוף אנחנו נצטרך באמת להסתמך על גל ירב והאנשים והצוותים כמוה, כי הם המנוסים ביותר, אז בואו באמת אולי נוכל לתת איזשהם מנוחות והפסקות בחלק מהזמן, אבל בסוף הצוות הוותיק הוא זה שצריך להוביל את ההתמודדות. בעוד אתה מדבר, אנחנו מזגזגים למסך, שוב אנחנו רואים הפגנות ברחבי הארץ, ועכשיו ממש ראינו מעצר בשידור חי, תכף נדלג לשם לשמוע מה קורה. פרופסור רב, תני קצת לפרופסור גרוטו את האינדיקציות שלך, מה חסר לך בבית החולים רגע לפני שנכנסת השפעת? תראי, אין מה להגיד, וזה לא עכשיו, זה כבר הרבה שנים, מערכת הבריאות בארץ מאוד מאוד רעבה. חסרות מחלקות פנימיות. אני יודעת שעכשיו באמת משרד הבריאות, כן, אנחנו כן מרחיבים, אנחנו מקבלים איזושהי, מה שנקרא פנימית חורף. חסרים בעיקר, לא שטח ולא לא מכשור, מה שחסר זה צוותים, צוותים, צוותים. אין מספיק אחיות, בעיקר אחיות טיפול נמרץ, אחיות פנימיות, רופאים לטיפול נמרץ, רופאים פנימיים, רופאים למחלות זיהומיות ומניעת זיהומים. יש חסר מאוד גדול בכל המערכת הזאת. פרופסור גרוטו, אז איפה היינו 7 חודשים מהגל הראשון לגל השני בהיבט הזה? של הכשרת צוותים. קודם כל, באמת נעשה הפעולות של הכשרת צוותים, הרבה מאוד רופאים ואחיות שמסיימים עכשיו, קיצרנו את משך הסטאז' כדי שיוכלו באמת להיכנס יותר מהר לפעילות, זאת אומרת, נעשות כל הזמן פעילויות שהמטרה שלהם באמת להביא את הצוותים כמה שיותר מהר לבתי החולים, אבל צריך לזכור שבסופו של יום זה צריך להיות תכנון לסבך ארוך, כי אם אני רוצה שיהיה לי מספיק רופאים, עוד רופאים, אני צריך לחשוב 7 שנים קודם ולפתוח יותר מקומות בתי ספר לרפואה. לגבי החיות, באמת, וגם הרופאים, באמת יש הגדלה, הייתה הגדלה של כמעט 100% במספרים של הלימודים, גם בתחום הסיעוד אפילו יותר וגם בתחום הרפואה, אבל זה עוד לא מספיק, אנחנו רחוקים עדיין מהמספרים שרואים בעולם ובאירופה. פרופסור גרוטו, תודה רבה ששוחחת איתנו.